קוראים לי יואב הרששנים, אני קרוי על שם יואב הרששנים. הוא היה אח של אבא שלי, דוד שלי. אני חושב שזו זכות גדולה להיות קרוי על שמו. הוא היה בן אדם שאהב לעזור לאחרים. הוא היה בן אדם טוב. הוא היה לו אופי חזק, הוא אהב מאוד אנשים. היה לו אכפת מכולם. קוראים לי אריאל ירון, אני קרוי על שם שני דודים שלי, אריאל, שהוא היה אח של אמא שלי, וכשהוא יצא מהאוטו להציל נשים, מחבל ירה בו בלב. וגם אני קרוי על דוד שלי ירון, שהוא ואשתו, כשהם חזרו מחתונה, אז כמה ערבים נסעו באוטו לידם וירו בהם והרגו אותם. זה הרבה פעמים כאילו, זה קצת מעציב אותי, אבל בדרך כלל זה מחזק אותי, כי זה נותן לי סוג של גאווה כזאת, שאני קרוי שם על אנשים שהם כל כך חשובים. קוראים לי נועם חיים על שם נועם מנחם באגון. נועם היה חבר של אבא שלי מהשריון. כל זמן שאני חושב על המשמעות של השם שלי, אני חושב עליו, על זה שהוא הקריב את עצמו. בשביל עם ישראל, בשביל ארץ ישראל. קוראים לי אבי אברהם, על שם אברהם גביש, הוא היה חבר ממש ממש טוב של אבא שלי. הוא נרצח ביישוב אלון מורה, במוצאי ליל הסדר. הוא נרצח, רצחו את ההורים שלו ואת סבא שלו. אני מרגיש גאווה שאני הולך עם שם של בן אדם ששירת את המדינה. ועשה הכל בשביל לתרום למדינה. וזה מה שאני רוצה, שככה אני אהיה. אני חושב שזו זכות גדולה מאוד, גאווה, להיות קרוי על שם בן אדם כזה. להיות קרוי על שם מישהו זה סוג של נותן לך את הכוח להמשיך בחיים. אתה אומר, אם הוא עשה את זה, אז גם אני יכול לעשות את זה. זה נותן לך סוג של מטרה בחיים. כשאני נזכר בזה, זה בדרך כלל כאילו מעציב אותי, כי אני חושב על זה שיכול להיות שהם יהיו עדיין חיים אם לא הייתה מחבלים האלה. כשאני נזכר בהם, זה בדרך כלל קשה לי שאני קרוב על שניהם. אבל זה גם נותן בי סוג של גאווה כזאת. אני מודה להורים שלי שהם נתנו לי את השם הזה, כי השם הזה מביא לי אישיות ועוזר לי בחיים. נסעת לחפש רחוק מכאן, ואני מחכה לך.